אתם רציניים? לתת לאיש הזה להיות אחראי לחינוך של הילדים שלנו? אז אחרי תוצאות הבחירות, שהוכיחו שוב כי רוב העם בישראל אוהב את הממשלה שלו, וזו בהחלט זכותו, בקרוב יתחיל הריאליטי התורן במערכת הפוליטית. הכוכב הבא לממשלה, או ההסכמים הקואליציוניים שיקבעו אילו תיקים תקבל כל מפלגה. ובאמת שלא אכפת לי כמעט מאף סיטואציה שתתגבש בממשלה הזו, גם ככה היא קצרת טווח ותודה לביבי, רק תיק אחד שילך לאדם אחד יכול לגרום לי לאבד את ההשתונות לגמרי, שבצלאל סמוטריץ' יהיה שר החינוך. זו לא סיטואציה מומצאת, הוא בעצמו הכריז על כך בקמפיין הפוליטי לפני הבחירות, וטוען שהכל סגור. אתם רציניים? לתת לאיש הזה להיות אחראי לחינוך של הילדים שלנו? לתת לאדם שארגן את מצד הבהמות, שהכריז על עצמו כהומופוב גאה, שתמך באמירתו של הרב לוינשטיין על הלהט"ב, שבעיות מדבירים, ללמד את הילדים שלנו מה זו משפחה? יש סיכוי בעולם שמי מאיתנו הרי נסכים לנישואים אזרחיים, לנישואים חד מיניים. לתת לאיש שכחבר בוועדת הכספים, כינה את יושבי הוועדה חבורה של נשים צעקניות, ללמד את הבנות שלנו? ולתת לאיש הזה את התקציב הגדול בישראל של כ-60 מיליארד שקלים, אותו הוא יעביר בטיסה ישירה ליהודה ושומרון? ומה עם הילדים שלנו שגרים כאן בתוך הקו הירוק? הרי כבר עכשיו, בזמן כהונתו של נפתלי בנט, ראינו איך מערכת החינוך מחזקת אט-אט את ערכי המשפחה היהודית, כשהוא טוען שהדתה שמדתה. בקצב הזה, אנחנו עוד נתגעגע לבנט. אז נכון שרבנו המון לאחרונה על הבחירות האלה, על שמאל ועל ימין, ויש נציגים ראויים יותר ופחות, אבל זו סכנה לעתיד ילדינו. אם לא סמוטריץ', אז את מי אנחנו מקבלים? מירי רגב? אוי, אלוהים.